לא נראה לי שההורים שמעו אתכם. הורים, שמעתם אותם? אתם מוכנים? אז קדימה למזרן. קדימה, קדימה. רק הטרום קונג-פו קבוצת הגדולים. רק הטרום קונג-פו. איפה אסף, נעמי? אסף הוא טרום. לא, הוא לא. הנה, הוא עומד. לא, אבל הוא לא, הוא ענפים. רק הטרום קונג-פו, לא להתבלבל. לא להתבלבל, הטרום קונג-פו בלבד. ידיים מצידי הגוף, להסתדר 4 שורות. מדריכים לסדר אותם שיקחו מרווחים גדולים. ידיים מצידי הגוף. בדיוק. רווחים ממש גדולים. הם קצת מתרגשים. אז אנחנו ניתן להם עוד דקה, 2. זה קבוצת הטרום קונג-פו, קבוצת הגדולים. מקווה שיהיה לנו כאן דיבור. הורים, תראו איזה מקסימים הם, לא מגיע להם כפיים. הטרום קונג-פו, אתם מוכנים? אתם מוכנים? אוקיי, אנחנו מתחילים בקידה. קידה. אני אפריע לכם. מכל האגרופים. תקליע ליאור. מי! סם! ג'י! גו! אף הגנה ראשונה. לא שומעים אתכם. מי! סם! ג'י! גו! הגנה שנייה.